אני רוצה בפתח השיעור להעיר איזשהו משהו. בלימוד אנחנו יכולים לתקוף את הסוגיות תמיד בשני אופנים. אופן אחד הוא לימוד כסדר, אפילו לא כסדר, בבחינת פשטי הדברים ופשטי הסוגיות. אופן שני, התמודדות עם המושג ועם עצם הדבר. ברור שהתכלית שלנו בלימוד זה להגיע להבנה של המושג ועצם הדבר בשיא תכליתו. אבל צריך לדעת דבר אחד, שכאשר עוסקים רק במושג ולא מעבירים אותו את מבחן הביקורת של פשטי הגמרות ופשטי הסוגיות ולא משתמשים בצחצוח החרבות, אז גם המושגים לא יוצאים מספיק מזוקקים. ולמדן אמיתי תמיד צריך לחיות במתח בין הניתוח הטקסטואלי של מה כתוב וניתוח של המהות של הדבר מצד עצמו. ולכן בואו רגע נפתח בזריזות בסוגיה בדף עם זין עמוד א'. הסוגיה היא, בעל המימרה של הסוגיה הוא רב, שאומר מקדש במלווה אינה מקודשת, מלווה להוצאה ניתנה. למען ההגינות, הטיעון מלווה להוצאה ניתנה זה חלק אינטגרלי מדברי רב. הטיעון מלווה להוצאה ניתנה. בדבר הזה שהוא אומר מלווה להוצאה ניתנה, האם הוא מתכוון רק למעות העומדות בעין כי לא הוציאו אותם ובכל זאת מלווה להוצאה ניתנה? הדבר הזה איננו כתוב. ברור שיש לנו דור רביעי למוראים אביי, שאביי אומר, אמר אביי, המקדש במלווה אינה מקודשת. ברור שיש פה פלא מה אתה אביי קופץ בדבר שכבר רב אמר אותו, ודאי בדבר שקשור לתנאים כפי שאמרנו קודם. ברור שאחד דיבר, רב דיבר על מלווה להוצאה ניתנה, ואביי לא אמר את הטיעון. מה כלול בדברי אביי? יש מקום לדון. באה הגמרא בדרך קלאסית, רב אומר דין, אומרת הגמרא, נימה כתנאי, המקדש במלווה אינה מקודשת, ויש אומרים מקודשת. מה אליו באקה מפלגי, מר סבר מלווה להוצאה ניתנה, ומר סבר מלווה לאו להוצאה ניתנה. פה הדבר הזה במידה מסוימת הוא, אני חושב, עד כדי תמוע. מדוע עד כדי תמוע? כאשר רב אומר, המקדש במלווה אינה מקודשת כי מלווה להוצאה ניתנה. האם צריך להסיק שמי שסובר מלווה, מי שיחלוק על רב, חייב לומר שמלווה לאו להוצאה ניתנה? הרי השיטה שאומרת מלווה לאו להוצאה ניתנה היא שיטה תמוהה ביותר. ריבונו של עולם, בשביל מה לוקחים מלווה? בואו שלוקחים מלווה להוצאה. כן, רב שמואל. מוזרה, יפה מאוד. מה רש"י מציע, רב שמואל? נו, מה האפשרות, תגיד? וזה נראה לך פשט. אני מקבל, אבל זה נראה לך שזאת דרך הגיונית במיל ולאו להוצאה ניתנה? רש"י מסביר את הסוגיה, גם אני מסביר כמו רש"י. אין לי ברירה. רב שמואל, אתה ממש איש בית המדרש, מימיך לא יצאת מבית המדרש, ואתה אומר דברי אלוהים חיים, אני מזדהה עם כל מילה שלך, אני לא מתווכח איתך. אני לא מתווכח, כתוב בגמרא, אני חלקתי על זה שכתוב בגמרא. סתם.
אז זה מה שאני אומר, אתה איש בית המדרש, ברוך השם, שסתם מלווה, אני חושב שסתם מלווה, אני מקבל את הכסף, אני משתמש בו. עכשיו, יש מחלוקת, אני לא מבין, המקדש במלווה אינה מקודש. רב שמואל, יכולה להיות כל דעה בעולם, וברור שאתה צודק, אני מה, אני חולק על רש"י, אני חולק על מה שכתוב בגמרא. השאלה אם זה מלווה רגיל, זאת השאלה. אני חושב שלעמיד את המלווה באוקימתא כזאת, כאשר יש ברייתא שאומרת מקדש במלווה, ולעמיד את זה באוקימתא של מלווה כזה, זה דוחק, זה כתוב בגמרא, נכון, אני לא מבין. רב שמואל, לא הבנת מה אמרתי. יש ברייתא, מקדש במלווה אינה מקודשת, יש אומרים מקודשת. השאלה מה ההיגיון בדעה של יש אומרים מקודשת? זאת השאלה העומדת בפנינו. מה הסברה? הגמרא, מכיוון שהיא קראה בדברי רב את טיעונו בגלל מלווה להוצאה ניתנה, אמרה מי שחולק הוא חולק על מלווה להוצאה ניתנה. אני חולק על מה שכתוב בגמרא, אז כתוב בגמרא. רש"י, כמו שאמר רב שמואל, הסביר, אני איתך. אני חושב שלהגיד שהברייתא שאמרה מקדש במלווה ויש אומרים מקודשת, דיברה רק על סוג ההלוואה של רש"י, הוא דוחק, זה כל מה שאמרתי. זה נראה לי פשוט. נכון? אני מדבר על הגמרא, הגמרא דוחק. אני מחזיק את עצמי לגמרא והגמרא דוחק, אני לא מבין מה אתה מתרגש. אני חושב שהגמרא היא דוחה גדול, זו דעתי, הגמרא היא דוחה גדול. אני חושב שליצור את הדעה של מיל ולאו להוצאה ניתנה, שאז אין ברירה אלא להסביר את ההסבר כמו שהסברת, בגמרא, וזה מה שרש"י אמר, אני איתך וגמרי. אני אישית חושב שזה דוחק, זה מה שאני חושב. כי אני חושב שההיגיון שמיל ולהוצאה... אז אני חושב שאותו שלב בשלב ראשון. טוב, בואו נמשיך, בואו נמשיך, זה רק עניין. שואלת הגמרא, הגמרא דוחה את ההבנה הזאת, כמו שאומר רב שמואל, ותסברה עם הסיפה ושווים במחר שזה קנה, היא אמרת מלווה להוצאה ניתנה, במה היא קני? פה כבר הגמרא מאוד מאוד מכוננת. אומר, אם לשתי הדעות קנה, אז אם אנחנו נגיד, שמיל ולהוצאה ניתנה במה הוא קונה במחר. כלומר, נקודת ההנחה של הגמרא ממשיכה כל הזמן להיות בצורה כל כך ברורה. היא אומרת, אם כך, אז במה הוא קונה? אומר רב נחמן, הונה חברן מוקים לה במי לאוכרי. אחא במה יסקינן? כמו שאמר את קדשי לי במנה. נמצא המנה חסר דינר. סבר כסיפה למילתא למיתווי. ומר סבר לו כסיפה למילתא למיתווי. אלא עד אמר רבי אלעזר התקדשי לי במנה ונתן לדינה הרי זו מקודשת וישלים לימה קטנה היא אמרה לשמעתי אמרי מנה חסר דינה כסיפה למילתי מנה חסר 99 לא כסיפה מלמילתי למיתבי ועל זה המחלוקת. תודו שלעמיד את המחלוקת התנאים בשאלה הזאת זה דחוק ביותר, מקובל עליכם או לא? עכשיו יש לנו שאלה מה לעשות עם הרמב״ם. שאלה מאוד פשוטה, הרמב״ם בהלכות אישות פרק ה' הלכה י' ג' בואו בשביל שכולם יבינו ולא יהיה, יש לנו בהלכות אישות ויש לנו בהלכות מכירה. הרמב״ם בהלכות אישות כותב דברים ברורים, המקדש במלווה אפילו הייתה בשטר אינה מקודשת, כגון שהיה לו אצלה חוב דינר, אמר את מקודשת לי בדינר שיש לי בידך אינה מקודשת מפני שהמלווה להוצאה ניתנה, ואין כאן דבר קיים להנות בו מעטה שכבר הוציאה אותו דינר ועברה הנעתו. רמב״ם מאוד פשוט, נתעכב עליו יותר בהמשך. מצד שני, רמב״ם שני בהלכות מכירה שכותב הרמב״ם רמב״ם שני בהלכות מכירה שכותב הרמב״ם
שנייה אחת. מי שהיה לו חוב אצל חברו ואמר לו, מכור לי חבית של יין בחוב שיש לי אצלך, ורצה המוכר, הרי זה כמי שנתן אדמים אתה וכל. ואמר לו, מכור לי חבית של יין בחוב שיש לי אצלך, ורצה המוכר, הרי זה כמי שנתן אדמים אתה וכל החוזר בו מקבל מי שפרע לפעול, הרי מחר לו קרקע בחובו, אין אחד מהם יכול לחזור בו, אף על פי שאין מאות המיל ומצויות בשעת המחר. הרמב״ם פסק בצורה ברורה, מקדש במיל ו, מקדש במיל ו, אינה מקודשת, מחר במיל ו, חל. שואל הרייבד, שאלה קלאסית, לא ידעתי זה למה, הרי הושבו הגאונים כולם מיל ולהוצאה ניתנה, ואינה כנטיית מהות כלל. ואחי, אמרינן בקידושין, ושבין במחר שזה קונה, ואם מיל ולהוצאה ניתנה במחר במה היא קנה, אולי יתאהו אדמריאן מיל ועל פירות, והוא שיש לו. השאלה של הרייבד, ועוד בעקבות זה פרשנים על הרמב״ם, הדבר פשוט, בסוגיה רואים שאם מיל ולהוצאה ניתנה, אי אפשר לקנות בכלום. זה מה שכתוב. ולכן, אם מעמדים במחר, מעמדים באיזה הוקימתא משונה מאוד מאוד מאוד. עכשיו השאלה, מה יעשה הרמב״ם? כשאנחנו מדברים מה יעשה הרמב״ם, צריך לענות על זה בשני שלבים. שלב אחד, מה יעשה הרמב״ם עם הסוגיה? שלב שני, מה ההיגיון ברמב״ם? אלה שתי שאלות שונות, אסור לערבב את שתי השאלות. כשמערבבים את שתי השאלות, לוקים מאוד מאוד בחסר. אני רוצה קודם כל לענות על השאלה, מה יעשה הרמב״ם עם הסוגיה? לעניות דעתי, הרמב״ם למד את הסוגיה בדרך שונה מרב שמואל. לא שרב שמואל לא צודק, אני למדתי גם כמו רב שמואל. רב שמואל לומד את הגמרא מתוך החלה של הכל. והרמב״ם, כשהוא נכנס לסוגיה, הוא לא למד את זה מתוך החלה. כשהרמב״ם רואה את הברייתא, ורואה את היש אומרים ויש אומרים, ורואה את שאלת הגמרא, שאנחנו צריכים לענות עליה תשובה, זה לא מספיק לא לענות עליה תשובה. אומר, זה לא פשט הברייתא, ושרואה את ההוקימתות האלה, אז מה הוא אומר? זה ודאי לא פשט הברייתא. שאלו אותי, אבל הרי הגמרא מחייבת אותו. כתב הרמב״ם דברים ברורים, באיגרת לחכמי לוניל, שלא כל שקלא וטריא בגמרא מחייבת. ומכיוון שפשט הברייתא לא כך, לכן שווין במחר שזה קנה, הרמב״ם מבין את זה כפשוטו, ולכן קנה. נכון, נכון. מה? לא. את המיל ולאו להוצאה ניתנה, היה לנו הבעיה. מיל ולהוצאה ניתנה זה ברור. אנחנו הסברנו את המיל. בקידושין. בקידושין. אבל זה על קידושין. אני לא מבין. לא, אני חושב שהרמב״ם סובר מיל ולהוצאה ניתנה, זה ברור שמיל ולהוצאה ניתנה. זה אמירה נקודת הנחת. ודאי, בוודאי. נכון, אין לי ספק בזה. מה הבעיה? מה הבעיה? בקידושין זה בגלל שמיל ולהוצאה ניתנה. נכון, אין אפשרות אחרת. הוא מסביר את הדין של מיל ומה הבעיה? אני לא רואה שהוא מחק, אני יודע דבר אחד. אני יודע... כי אין צורך... והשאלה של הרייבד, אני אענה לך. השאלה של הרייבד, אם מיל ולהוצאה ניתנה, איך הוא קנה במחר, ומכוח זה יש אופציה. הרמב״ם סובר מיל ולהוצאה ניתנה וקנה במחר, אין פה קושייה כל כך גדולה, אבל יש פה שאלה, למה לגמרא, וזה כבר לא שאלה של הוקימתא, למה לגמרא נקודת ההנחה בסברה היא כל כך ברורה, שאם מיל ולהוצאה ניתנה אין במה לקנות, ולמה לרמב״ם אם מיל ולהוצאה ניתנה הוא מוכן להבין שזה קונה, זאת השאלה. יש שתי אפשרויות, אחת נכונה ואחת לא נכונה.
רק שנייה, לא, לא פוסק, לא, רק שנייה אחת, אני אסביר. לא, זה צדדי, אבל לא, לא, זה, אני אסביר למה זה חשוב לי. אני חושב שחלק גדול מההתמודדות עם הרמב״ם היא בעיה שאנחנו לוקחים את נקודת ההנחה של כל שקלא וטריא כנקודת הנחה פשוטה ברמב״ם. והרמב״ם דרכו, כאשר יש פשט ויש התפלפלות שמוציאה מהפשט, להישאר בעוגן הפשט. ולעניות דעתי, שווין במחר שזה קנה, זה פשט הברייתא, האוקימתות הן דחוקות, הרמב״ם קיבל את הברייתא כפשוטה נגד הסוגיה. נחלקו רב שמואל ואני, ובואו נשאר בזה מחלוקת. מה? אז אני אגיד לך על מה אני חלוק עליך. השאלה מה האחוז, ברוב המקרים אני מזדהה איתך לגמרי. רק שנייה. אבל זה לא מיעוט שלא ניכר. בוודאי ביחס למשניות, זה לא מיעוט שלא ניכר. זה לא מיעוט שלא ניכר. טוב. מוכן לעשות שיש פער גדול מאוד, אז הוא עושה את זה. זה דרכו, כן. כאשר הפער גדול זה דרכו, זה מה שאמרתי. אני אספר לכם יותר מזה, ששלחתי ספר בדי אהרון השחור לרב אביגדור נבנצל, שלח לי מכתב ארוך. אתה כותב שהרמב״ם פוסק לפי פשט משנה נגד וקימתא של גמרא. דבריך תמוהים מאוד. אבל אתה צודק, עיין שם ועיין שם ועיין שם, ונתן לי רשימה כרוכל של עוד הרבה מקרים, שזה דרכו של הרמב״ם. כשאני אמרתי דרכו של הרמב״ם, לא אמרתי בכל וקימתא. כי צריך תמיד לדעת מה הפער בין הקושייה לבין הפתרון. ולפעמים הקושייה היא כל כך חזקה שאין לו אלטרנטיבה אחרת. אבל בואו, הפלגנו יותר מדי. עכשיו, אבל זה לא מספיק מה שאמרתי, מוריי ורבותיי. זה לא מספיק בכלל. כי זה שאני באתי והסברתי שזה פשט הברייתא, אבל לא הסברתי את הדין בכלל. כי צריך להבין את הדין. מה הסיבה שבקידושין מקדש במיל ואינה מקודשת, ומה הכוונה במחר שזה כן חל. אבל לפני זה, עכשיו, מי התמודד עם זה? מי שהתמודד עם זה, זה מגיד משנה על אתר. כותב המגיד משנה על אתר. כותב המגיד משנה על אתר. מי שהיה לו, בפרק ז' הלכה ד' בהלכות מחירה. אני מקריא את דברי המגיד משנה. מי שהיה לו חוב אצל חברו, וכל החוזר בו מקבל מי שפרה. בהשגות, אמר אברהם לא ידעתי למה זה, ובאמת שדבריו נכונים, שאין מלווה קונה מאותה סוגיה דאיש מקדש, וגרסינו בירושלמי רבחיה בשם רי קידושין, מלווה לחומרין, ובקרקעות לא קנה ומטלטלים, אין מוסרים אותו למי שפרה, וכתבו בפסק הלכה הרמב"ן והרשב"א. זה הקושייה של הרייבד, קושייה של הרמב"ן, קושייה של הרשב"א, כולם יקשו קושייה פשוטה לכל מי שלומד את הגמרא. ומכל מקום, כבר כתבתי למעלה פרק ה' דבענאת מיל וקנה לדעתם, ודעת המחבר הוא שאינו סומך על אותה הסוגיה דאיש מקדש מכוח הידי אמרינן, ויש דמים שהם כחליפין, כיצד החליף דמי שור כפרש רח והלכות כדית הפרק ה', ואינו מחלק בין ענאת מיל ולמיל ועצמה, גם רבינו חנן אלו חילקו, והלכות גם כן ומשמע מהידי מיל וקונה, ושמח על אותה סוגיה נאמרת במקומה. ואולי זהו שלא הביאה הרב אלפסי בהלכות סוגיין דה האיש מקדש. ואף על פי שהרמב"ן והרשב"א כתבו ששמח על מה שכתב, שאין אישה מתקדשת במלווה, דהו הדין לשאר הנקנים בכסף, שאין נקנים בה, אינו מספיק שאר לפרש. ומכל מקום שיטת האחרונים, למה הוא קורא האחרונים? למה הוא קורא האחרונים, המגיד משנה? למה הוא קורא האחרונים? הרייבד, הרמב"ן, שאומר האחרונים זה לא אבני מילואים. שהמגיד משנה כותב האחרונים, הכוונה אלה שכתבו אחרי הרמב"ם, שיטת האחרונים היא עיקר. כך הוא סובר. כלומר, המגיד משנה גם אומר דרך קלאסית בביאור הרמב"ם. הוא בא ואומר הסוגיה בקידושין היא לא להלכה,
כי יש סוגיה במציע ובקידושין, שתי סוגיות, שמהם משמע במפורש שבמכר קנה. תרשו לי לא להאריך כרגע להיכנס בהם, אז אומר, נכון, הסוגיה בקידושין נגד הרמב״ם. אבל, מוריי ורבותיי, זה כשלעצמו עדיין לא מספיק. מדוע זה כשלעצמו עדיין לא מספיק? בסדר, הוא לא פסק כמו סוגיה בקידושין הזאת, הוא סוגיה וסוגיה בדווקא פחד, סוגיה במציע, מצוין, בא לציון גואל, זה דרכו של הרמב״ם באמת. ידוע לנו שהרמב״ם סובר שיש מחלוקות בין סוגיות, וכאשר יש כמה סוגיות, הוא איננו פוסק תמיד כדעת סוגיה אחת, מצוין. אבל אני חושב שצריך לעשות עדיין שני שלבים בשביל להבין את הרמב״ם. מה שני השלבים צריך לעשות בשביל להבין את הרמב״ם? הגמרא בקידושין, אצלה נקודת ההנחה היא כל כך ברורה, שאי אפשר לקנות במלווה. למה זה כל כך ברור לה? ממה נובעת המחלוקת? זה לא מספיק. שניים, להבין את ההבדל בין קידושין לבין מחר. מי עשה לנו עבודה יפה, מדוקדקת ברמבה מאוד, בהבדל בין קידושין לבין מחר? מי עשה? מה? אבני מילואים, נכון? אבני מילואים עשה עבודה יפהפייה. מה אומר אבני מילואים? הוא פשוט מדקדק בלשון הרמב״ם. ברשותכם, לא אקרא את כל אבני מילואים, הוא ארוך, נקרא את לשון הרמב״ם, מפני שמלווה להוצאה ניתנה, ואין כאן דבר קיים להנות בו מעטה, שכבר הוציאה אותו דינר ועברה הנעתו. לפי הרמב״ם, בקידושין יש יסוד גדול שצריך כסף של הנאה. והרבה אחרונים לקחו את אבני מילואים הזה, פיתחו אותו ימינה ושמאלה, ואני חושב שהדברים מדוקדקים. ממילא, מה סובר הרמב״ם? סובר הרמב״ם שבאמת, שיטת הרמב״ם, אפשר לקנות במלווה, אבל בקידושין אי אפשר. מה הסיבה שבקידושין אי אפשר? הסיבה שבקידושין אי אפשר, כי בקידושין ישנו דין נוסף, צריך שבזמן הקניין יהיה כסף של הנאה. זה הגדרה חדשה, צריך לברר מניין לו, יכול להיות שמניין לו, מעצם החלוקה בין קידושין לבין מכר, זה המקור של הרמב״ם. אבל, מה? אי אפשר לדיון מעגלי. אני לא מסכים. החילוק הוא בגלל ההנאה, מאיפה ההנאה? מהחילוק. לא, אני לא מבין. תיאורטית, אם הרמב״ם פסק לפי מה שאני חושב, לפי פשט ברייתא, אם הרמב״ם פסק על פי שתי סוגיות שחולקות, ובכללי הפסיקה שלו הוא החליט שהסוגיות האלה מכריעות, וזה המקור. יוצא לרמב״ם מבחינת הדין שמחר שונה מקידושין. זה יוצא לו בעולם הדין. אני כלמדן, הרמב״ם כלמדן גדול מאיתנו, מתבונן בחילוק ואומר, אני לא מסכים שיש לו בעיה. זה דרכנו תמיד, אנחנו לא מייצרים את הדין. יש לנו מסורת, הוא כתולדה, כתולדה ממה? נחלקו המגיד משנה והנוכי הקטן. אני, דרך אגב, אני לא שולל את מה שאומר המגיד משנה. אני לחלוטין לא שולל את מה שאומר המגיד משנה. אני חושב שמה שאומר המגיד משנה זה דברי אלוקים חיים, רק אני חושב שפשט הסוגיה יש עוד סיבה, זה מה שאני אומר. זה לא דברים באימות של שני הדברים. אז אם אני שואל, מה, יוצא לנו חלוקה, ואז אומרת בפנינו באמת שאלה, מה הסיבה שבקידושין זה שונה? כי בקידושין צריך כסף של הנאה. וזה צריך להתבונן, מה הסיבה שצריך כסף של הנאה? יותר מזה, כאשר אנחנו שאלנו שאלה מאוד עמוקה בגדר של קניין כסף, וכולם למדו היטב את מחלוקת התז והסמה, מצינו אצל גדולי האחרונים שתי דרכים. יותר משתי דרכים, אני מדבר שתי דרכים מחלקות. דרך אחת שבאה ואומרת, לרמב״ם קניין קידושין שונה מקניין מחר. אם אכן באמת קניין קידושין הוא שונה מקניין מחר, והסברנו את זה בשיעור כללי הקודם, כי זה מגזרה שווה או לא מגזרה שווה, אני לא רוצה כרגע לחזור על כל המהלך במקנה, יש גם כן פה איזה דברים שקשורים אם נוכל נספיק. אז בא רבי סר זלמן מלצר ואומר כך, בקניין כסף, יסוד הקניין הוא השווי, הפיראון, מה שמופיע בסמה. בקניין קידושין, יסוד העניין הוא כסף, קניין.
מה ההבדל בין מונח הפיראון לבין כסף קניין? אז אנחנו יודעים שזה משהו סמלי, אבל תיאורטית אפשר לבוא ולהוסיף את להשתמש גם בדברי אבני מילואים ולהרכיב את דברי אבני מילואים עם היסוד המחלק של רבי סר זלמן באבן האזל שהוא מחלק ביניהם, ולבוא ולומר מדוע בקידוש אני צריך כסף של הנאה, מכיוון שאני זקוק שיהיה פה איזשהו אקט שיגיע לגמירות דת ברמת של הדת הפנימית ולא רק ברמה המסחרית, וזה שונה מהמציאות של מחר. ואז יכול להיות שהדברים האלה קשורים אחד לשני, ובאמת יהיה לנו חילוק בין מחר לבין קידושין, יהיה לנו הבדל בין מחר לבין קידושין. אבל שנייה אחת, רק להבהיר, שנייה, לפני זה בשביל שזה יהיה ברור. אבל חשוב לי להבהיר על מה דיבר הרמב״ם על מחר, ועל מה דיבר הרמב״ם במקדש במילווה, וזה דבר מאוד חשוב, כי בעקבות דיוני הראשונים יכולים להתבלבל פה בהתבלבלות גדולה. יש קידושין במילווה. יש קידושין במחילת המילווה. זה שני דברים שונים. קידושין במילווה פירושו של דבר, אמנם הכסף לא ניתן עכשיו, אבל מכיוון שהמילווה שנתתי שלשום, יש לו, כמו שאומרים באנגלית, הווה מתמשך. הוא מתמשך, אז הוא מקדש בעצם המילווה הזה. זה, מזה הקידושין. אם ניקח את הרמב״ם, מי שהיה לו חוב אצל רב רמון, מכור לי חבית של יין בחוב שיש לי אצלך, ורצה מוכר הרי זה כמי שנתן הדמים עתה. כלומר, מה אנחנו עושים? עושים תרגיל. נתינת הדמים של הלוואה הייתה אתמול, ומבחינת המחר אנחנו מתייחסים כאילו הדמים ניתנו היום. נתינת הדמים היו אתמול, ואנחנו רוצים שמבחינת הקידושין זה כאילו נעשה היום. זה המקרה עליו דיבר הרמב״ם במקדש במילווה. זה המקרה שהוא דיבר. הוא לא דיבר על מחילת מילווה. מה הדין במחילת מילווה? אני מוכן לדון תכף. אבל על מה כתוב ברמב״ם? הוא מדבר מקדש במילווה. הוא גם לא מדבר על קידוש בחוב הארטילאי. הוא מדבר על קידוש בנתינת המעות אתמול. כלומר, האם נתינת המעות, עכשיו נתינת המעות במידה מסוימת זה כביכול הווה מתמשך, כי כל רגע ורגע שאני לא מחזיר, המעות ניתנו לי. בקידושין זה לא מספיק. מדוע בקידושין לא מספיק? כי אני זקוק להנאה. ואם אין לי את ההנאה, כסף של ההנאה, זה לא קידושין. המונח הזה, כסף של ההנאה, צריך להתבונן בו. מדוע? מה הסיבה שבקידושין צריך כסף של ההנאה? אז אמרתי, יכול להיות לפי רבי סר זלמן, כי זה כסף קניין, וזה לא שווי. אני לא בטוח שזאת הסיבה היחידה. ואני חושב שיש פה מעבר לזה בעולם הקניינים משהו שצריך לדעת. פעם נדמה לי שמעתי את זה מרב זלמן יחמיה גולדברג, והוא הגדיר מאוד מאוד יפה. שאלה, מהו העיקר בקניין? העיקר בקניין זה הדת, או העיקר בקניין זה המייסה? יש לדוגמה קניינים שהדת קונה בלי שום מייסה. איזה קניין הדת קונה בלי שום מייסה? איזה קניין הדת קונה בלי שום מייסה? דברי שכיב מרא ככתובים וכמסורים דמי. הקדש. בשידוכין. הן הן הדברים הנקנים באמירה. לא, חושב לא. אני מדבר, אבל אמירה אין פה מייסה. אמירה, יש לנו מחשבה, יש אמירה ויש מייסה. רב שמואל דייק. זה לא מייסה. אז יש מקרים שמימרה בלבד יכולה לעשות קניין. למה? כי הדת נמצאת ברמה כל כך גבוהה, ולכן זה קונה. ברוב המקרים, מכיוון שדת היא לא ביטוי כל כך גמור, אני צריך איזושהי פעולה שתגמור את הדת. עכשיו, קידושין, סביר להניח שאני זקוק לדת ברמה הגבוהה ביותר. ומכיוון שאני צריך לרמת דת ברמה כל כך גבוהה, במידה מסוימת, ללא המייסה, מכיוון שאני צריך ליצור פה חלות של איסורי עריות, אנחנו לא מאפשרים רק לדעת
לגמור גם אם היה. ולכן יכול מאוד להיות שעם כל הכבוד לרבי ישראל זלמן, צריך לדעת שהמהלך הזה מאוד אהוב על הלמדנים. אבל במידה מסוימת הוא מאוד בעייתי. מדוע הוא מאוד בעייתי? כי אם קניין אישה הוא נמצא בקטגוריית כל הקניינים, כי אם קניין אישה נלמד מסעדות בכסף יקנו, אם קניין אישה נלמד אפילו מכיחה כיחה בלי הלמדנות שלנו על פי תוספות ועל פי כל המהלכים, לכאורה זה אותו דבר. לכן השיטה מחלקת כקניינים שונים היא יפה מאוד, השאלה אם היא אמיתית. זה באמת לא פשוט. והשאלה, זה שהרמב״ם משתמש בביטוי במחר, מעות, ובקידושין לא השתמש בביטוי מעות, יכול להיות לא בגלל שזה קניין שונה. הקניין ביסודו הוא אותו קניין. רק בקידושי אישה, בגלל שיש איסור, אנחנו לא מאפשרים שיהיה מציאות שלא יהיה נתינה בפועל, שתיצור הנאה, כלומר גמירות דעת טוטלית, ולא רק דמיונית או שוויונית, כמו שכל עולם המחר הוא עולם וירטואלי במידה רבה. מכיוון שיש פה השלכה, הקניין במהותו הוא אותו קניין. לא חייבים לבוא ולומר, כמו שרבי ישראל זלמן רוצה להגיד, שזה צווי דינים בקניין. זה מאוד יפה ללמדנות להגיד, מחלוקת, תס, מה, נחלקו, האם זה ככה או אם זה ככה. הרב סולובייצ'יק, אני לא אדון בזה, יש לו מהלך אחר, שבקרקעות זה כסף קניין, ובמטלטלים זה כסף שווי. והוא דן בשאלת המקור. אני אומר, גם פה אני מוכן לדון איתו. אני אומר, השיטה מחלקת בצורה דיכוטומית, היא מאוד יפה, אני מסופק אם היא אמיתית. ואם נקבל את היסוד של המלווה, על פי מה שהסברנו, גם את החלוקה בין שני התחומים, נוכל לחלק בצורה עמוקה יותר. כן, חרגה. אותו עיקרון, מתנה על מעט להחזיר, רק השני אחת שכולם הבינו, מתנה על מעט להחזיר במחר זה קונה, ומתנה על מעט להחזיר בקדושין זה לא קונה, וזה בדיוק אותו יסוד. אבל הרמב"ם מסביר את זה, שבגלל שאין לאישה הנאה בזה, שבעצם מה שהקריטריון הוא, אם יש לאישה הנאה, זה הקריטריון של הרמב"ם, כל הדרכים אחרי זה, אם תמיד דרך שהיא באמת מביאה להנאה, זה יתפוס, אם לא שבדרך כלל זה לא, זה מצד זה, זה קידושין לרבנן בכלל. אני חושב שמה שאתה אומר, יש בזה היגיון רב מאוד, וזה לא בניגוד, אני חושב שזה ממש משלים לנו את התמונה בשיטת הרמב״ם, ואני חושב שמה שאמרנו נראה לי, אני צריך להיעזר בענווה, מזוקק יותר מהדרך של אבן העזל, ככה נראה לי. כי אני חושב שהדרך המחלקת אותי מאוד יפה מבחינת החלוקה הטוטלית, אני לא בטוח שברמב״ם באמת זה שני קניינים שונים. עכשיו. נכון, היא תהיה מקודשת? תכף נדבר, ודאי, לרמב״ם ודאי. זה בהנאה של הנתינה, בוודאי. בוודאי, זה מפורש, ולכן בארווח לזימנה, איך מסביר הרמב״ם ארווח לזימנה? הרמב״ם מסביר בניגוד לריף. איך הוא מסביר ארווח לזימנה? בזמן נתינת המעות. ברור, הרמב״ם מסביר את זה, תכף נגיע לזה. הרמב״ם מסביר את זה בזמן נתינת המעות. כן, נתנאל. אז אני אמרתי שאני לא מסכים עם הכסף קניין, נתתי אלטרנטיבה. אני הצעתי הצעה אחרת, לא בגלל הכסף קניין. מה שהצעתי, מכיוון שבקידושין אני זקוק לגמירות דעת שיש בה גם אקט חד שגומר דעת באופן מלא, ההנאה היא יוצרת את גמירות הדעת באופן מלא, כך אני מבין. ומה שחגי אמר זה תוספת מאוד משמעותית, אבל בואו נמשיך. מה? טוב, אז נדבר על זה תכף, אני אגיע לזה, שנייה אחת, אני אגיע לזה, בסדר? עכשיו, ראיתם את המקנה?
הבאתי לכם את זה בדף. כותב המקנה ככה, תסתכלו, זה מונח לפניכם. רק אולי תנו לי ברשותכם, אני אתייחס קודם לנקודה אחת במקנה, ואם יהיה לנו זמן, אני אתייחס גם לשאר הנקודות במקנה. פשוט בשביל לקצר. המקנה בא וכותב כך, הוא תולה את קידושין במלווה, שיהיו קידושין מכוח שיבודה דאורייתא. אסביר את דבריי. שאני חייב למישהו כסף, זו חובה קרקפתא דגברא. אני חייב לו כסף. ולכן עומדת בפנינו שאלה, אם אפשר לקדש בקידושין בחוב שאדם חייב. זאת שאלה. אבל שאני חייב למישהו כסף, אז חלק מהקרקעות שלי משובדות לאותו אדם. ואם אין לי קרקעות, מביא קצות החושן את הרשב"א, שהמטלטלים שלי משובדים. מדאורייתא. יש תקנה אחרי זה שלא יהיה. אבל מדאורייתא המטלטלים שלי משובדים. עכשיו, אם כך, כאשר אנחנו באים ואומרים שאם מלווה להוצאה ניתנה, לא יכול להיות שהמחר יחול. למה לא יכול להיות שהמחר יחול? הוא יכול לחול, כי אז מה אם המלווה להוצאה ניתנה? אבל את המלווה אתה מוציא, אבל בו זמנית יש לי קרקע שלמי שייכת? למלווה. הקרקע לא יוצאת, כי הרי אם אני אומר שיבודה דאורייתא, אז בכל מלווה, בזמן המלווה, יש משהו שמשועבד. אז אם אוטומטית מהמלווה, בכל רגע יש משהו שהוא משועבד, אז ממילא אין לנו בעיה בשאלת למה המחר לא חל. אלא מה אם ככה שאלה, האם שיבודה דאורייתא או שיבודה לאו דאורייתא? רב סובר בגמרא ששיבודה לאו דאורייתא. ואם רב סובר ששיבודה לאו דאורייתא, מובן היטב מדוע מקדש במיל ואינה מקודשת. זה פשוט יוצא מדהים. אם נקבל את היסוד הזה, החידוש הזה הוא לא שלי, אני ראיתי אותו ומצא חן בעיניי מאוד. אבל לא, החידוש הבסיסי של השיבוד הזה של המקנה, הוא הראשון שראיתי את זה אומר. הרב אורי אמר לי שגם רב שמעון מביא את זה, נכון? כן. יכול להיות, את רב שמעון אני לא ראיתי. אבל המקנה היה קצת לפני רב שמעון במחילה. אני אומר, זה הראייה הלמדנית של המקנה מבריקה ממש של הדבר הזה. אז עכשיו שלב הבא, אם, רק שנייה, רב סובר שיבוד עליו דאורייתא, אם שיבוד עליו דאורייתא, הסוגיה בקידושין שהיא באה ושואלת, אם מלווה להוצאה ניתנה, במחר במה הוא קנה, כי אין כלום. אבל להלכה, אנחנו פוסקים שיבוד דאורייתא. ומכיוון שאנחנו פוסקים שיבוד דאורייתא, מה שאל הרייבד בשעה הראשונים על הרמב״ם? מה תעשה עם הסוגיה? אמרנו סוגיה אחרת. אבל יש לנו שאלה, מה תעשה עם הנקודת הנחה הטריוויאלית של האקסיומה? שאם מלווה להוצאה ניתנה במה היא קני, כלומר, לא מאפשרים אפשרות כזאת בכלל, אז התשובה היא פשוטה. כל זה לדעת רב ששיבוד עליו דאורייתא. אבל עם שיבוד הדאורייתא, כל הגמרא נופלת, ודברי הרמב״ם שרירים וקיימים. הוא בא לציון גואל. אני חושב שצריך לדון, אני ברשותך, אני אענה לך, אבל אני חושב שאתה שואל טוב, לכאורה גם שיבודה דרבנן, שיש הבדל בין שיבודה דאורייתא לשיבודה דרבנן. ושיבודה דרבנן זה זכות ולא בעצם. כי אין כוח לחכמים ליצור משהו בעצם. ומכיוון שזה רק זכות, לכן זה משהו שונה, כך אני חושב. כלומר, זה משהו שלא קיים, זה רק זכות שאתה יכול. הם נתנו לזה תוקף ממוני, אבל אני צריך לבדוק את זה. אני חושב שזו שאלה מאוד טובה מה שאתה שואל יהודה. טוב, בואו נמשיך, בואו נמשיך, זה רק... הוא לא אומר, אמרתי שהוא לא אומר. ואז תקשו יותר, ואז זה מקשים יותר, הרי רב הוא זה שלומד לא מכי ייקח, אלא הוא לומד מהמה, וכל דבר המקנה נופלים. מצוין. כפתור הפרח אל עזר. זה, נכון. דבר שני, הסוגיה של רב נחמן אמר רבא, זה ממש אותו עיקרון. הסיפור עם המשכון, לפי זה אפשר להבין. אמנם, שיבוד לאו דאורייתא, כשיש משכון, אז זה כאילו שיבוד
טוב, נכון. בואו, מורי ורבותיי, בואו נעשה סיכום ונלך הלאה לגבי ההנאה. מה שאמרנו עד עתה זה דברים פשוטים לגבי שיטת הרמב״ם שמחלק בין מלווה במכר למלווה בקידושין. עסקנו בשתי שאלות, שאלה אחת שאלת המקור, שאלה שנייה שאלת המהות. ביחס למקור הלכנו בשתי דרכים, אחת מחלוקת סוגיות, אחת שהרמב״ם פסק לפי פשט הברייתא. אינני חושב שבכך שתי הדרכים האלה סותרות, יכול להיות שגם הסוגיות ההם חייבו את הרמב״ם להעמיד את זה כפשט הברייתא, אין סתירה בין שני הדברים. שלב שני, באנו ושאלנו אבל שתי שאלות, א', מה ההבדל בין מכר לקידושין? שניים, למה בגמרא יש שלילה טוטלית של אופציה של אפשרות קניין במלווה, אם מלווה להוצאה ניתנה, ולרמב״ם זה, או לסוגיה, לא משנה כרגע, או לסוגיות האחרות, כן אפשר. מה הסיבה משני הדברים? בערב השאלה הראשונה הבאנו את דברי אבני מילואים, והסברנו את זה טיפה בהרחבה. ביחס לשאלה השנייה, העלינו את זה בשאלה של שיבוד הדאורייתא או לאו דאורייתא, ויהודה שאל אותי שאלה מאוד טובה, אני עוד צריך לחשוב על אף מה שעניתי לך. אני חושב שהיא שאלה מאוד טובה, ביסוד שהמקנה הכניס לגבי השיבודים. לגבי החלוקה בין הלכות אישות להלכות מכירה, העלינו שתי דרכים. דרך אחת של רבי סר זלמן, שהיא מחלקת, שמחלוקת התז והסמה, התז נכון בהלכות קידושין, והסמה נכון לא בהלכות קידושין. אמרנו שהדרך הזאת אני לא שולל אותה, אבל צריך לדעת שהיא דרך מצומצמת, היא לא פשוטה, כי פשט הסוגיות, זרימת הסוגיות, שהקניינים נלמדים האחד מרעהו. ואם הם נלמדים אחד מרעהו, להגיד פה זה גדר כזה קניין, פה זה גדר כזה, היא דרך פחות פשוטה, כן. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך, אני לא דנתי בזה כרגע, אני רק מאיר. ואני חושב שיכולה להיות דרך אחרת, שאומנם קניין הכסף ביסודו הוא אותו קניין, אבל בקידושין, בגלל התוצר של הקניין שהוא צריך להיות מעבר לזה, אני זקוק לכסף של הנאה. כסף של הנאה הוא כתוב ברמב"ם בצורה ברורה. בואו נעבור לשלב השני, והוא מה שנקרא הנאת מלווה, והרב בני דיבר על זה קצת ואני רוצה להמשיך. בסוגיה אנחנו כרגע חוזרים לסוגיה בדף וב. בסוגיה בדף וב מופיע, אמר אביי, המקדש במלווה אינה מקודשת, בהנאת מלווה מקודשת. ואסור לעשות כן מפני הערמת ריבית. כלומר, אביי למעשה אומר, מימרה מחולקת לשניים, מלווה לא מקודשת, הנאת מלווה מקודשת. הגמרא עצמה שואלת, מה זה הנאת מלווה? אי לימא דאז כפד, אמר לה ארבעה בחמישה, זה ריבית מעולה, זה לא יכול להיות. ברשותכם צריך לדון, האם כאשר אדם מקדש בריבית, הקידושין חלים או לא, ולמה הם לא חלים. זו סוגיה בפני עצמה, אני לא דן בה. אני רק מעיר שזו סוגיה בפני עצמה, לדון בקידושין בריבית. מה הדין בקידושין שאתה מקדש בריבית שקיבלת? אבל אני אומר, זה לא הדיון שלנו כרגע. לא צריך דארבח לזימנה. כלומר, הנאת מלווה, הגמרא אמרה לנו מה זה, הנאת מלווה זה ארווח לזימנה. השאלה אומרת בפנינו, מה זה ארווח לזימנה? ופה יש כמה שיטות בראשונים. שיטה הראשונה שהיא שיטת רשי, לא צריכה דארווח לזמן, נלוואתו, ואמר לה התקדשי בהנאה זו, שאם היית נותנת פרוטה לאדם, שיפייסני על כך, או לי, ואפילו לאגר נתר לו דם מכלל. ואם פרש לכך מקודשת, והרמת ריבית הוא דאבי, ולא ריבית גמור, דלוקץ למידי, ולא מידי שקל מיני. וכל שכן, אם אכלה כל המלווה. ואמר, התקדשי לי בהנאת מחילה זו, דהשתהו דקייב להך פרוטה דהנאת מלווה. אבל כי מקדש לה בעיקר המעות, למידי יהיב לה שכבר הם ברשותה והם שלה. לפי רש"י, ארווח לזימנה פירושו של דבר. אם יש לי הלוואה שהלוויתי אותה לפני חודש, ואני זקוק להחזיר את ההלוואה, והוא מאריך את הזמן, מכיוון שיש הנאה לאותה אישה בהרווחת הזמן, ההנאה הזאת יש לה שווי, יש הרבה סוגיות
כמו רקוד לפניי, שחוק לפניי, ההנאה הזאת יש לה שווי כסף, אז הוא לא מקדש במלווה, אלא בהנאה. או אם הוא מוכל. כלומר, לפי רש"י יש שלושה מקרים. אחד, אתה רוצה לקדש במלווה הקיים. במלווה הקיים אינך יכול לקדש. אפשרות שנייה, לקדש במחילת מלווה. הוא לא מקדם במפורש, אני אגיד משהו, תחלקו אליי אם אני אומר. אפשרות שנייה, מחילת מלווה. כמו שאמר יהודה, לא כתוב מפורש ברש"י. והוא רוצה לקדש בעצם הכסף של המחילה. לפי רש"י זה לא יחול. לפי הרמב״ם, לעניות דעתי, זה כן יחול. אפשרות שלישית, הוא מקדש אותה בהנאת המחילה. כלומר, לפי רש"י, ארווח לזימנה ומחילת מלווה, זה לא קידושין בשווי של ההלוואה, אלא ברווח הצדדי. שנייה אחת. מה הראשון ומה השני, אמרתי לו. הנאה מהמחילה, או הנאה מהמחילה, או הנאה מזה שהוא נותן לה עוד זמן עד הפיראון, זה גם מקודש. אבל אם הוא אומר לה, אני מקדש אותך בעצם הכסף של ההלוואה שהיא ניתנה אתמול, בזה אי אפשר לקדש. לא, כי זה לא, כן, לא ניתן כלום, כי זה כבר ניתן פעם. גם במחילה לפי רש"י לא ניתן כלום. מדוע גם במחילה לא ניתן כלום? כי לא ניתן כלום עכשיו. אם אתה מקדש בהנאה של המחילה, אז ניתן משהו. מה ניתן? הנאה. זאת שאלה טובה מאוד על רש"י. צריך להיות למדן בשביל להבין את ההבדל הזה. כן. נכון. האפשרות ביניים שהצעת, נראה לי שרש"י יגיד שפשוט מלאכותית, יהיה איזשהו מישמש בין שתי אפשרויות. אתה מקדש אותה בזה שאתה מוכל על החום, אבל לא בענה. ופשוט אמר, זה מתייחס לקטגוריה הראשונה, כי זה מתייחס לכסף. זה כסף, זה ענה, ענה לא מתייחסת לכסף. אני מקבל את זה. זה אנחנו רואים אותו דבר. מה? כן. טוב, זאת שיטת רש"י. תוספות מביא את רש"י, והוא אומר, למה זה לא ריבית קצוצה? שאין האישה נותנת לאיש כלום, לא נעירה, כיוון שהוא נותן לזה בפרוטה בקידושין. נתן לה כלום. אז הוא מקשה על רש"י, ובא רבינו תם ומדבר על הוקימתה, שהייתה חייבת מאוד לאדם אחר, והגיע הזמנו לפרוע, ובזה ונותן למלווה פרוטה, לערווח לזימנה, כשאז אין בזה ממש ריבית. ברור שרש"י ותוספות נחלקו, אני לא אעריך כרגע במחלוקת רש"י ותוספות, אבל בעיקרון שניהם מודים לאותו יסוד. יש להם מחלוקת בהלכות ריבית. שוב, אני אמרתי, יש פה הרבה דברים בסוגיית ריבית שהיה מקום לדון, אבל זה לא הסוגיה שלנו, אז אני מרשה לעצמי לא לדון בדבר הזה. אני מרשה לעצמי לא לדון. גם הראש סובר בעניין הזה כדעת תוספות, והוא מביא את הדברים. גם הרמב"ן מביא את רש"י, והוא מביא את רש"י ומסביר, והוא מביא אחרים פרשו וכולי, ודווקא הוא, עכשיו, תסתכלו באבני נזר שכתבתי לכם, מסביר קודם כל ברש"י דבר מאוד יפה. הוא כותב כך, בגמרא אמר אביי, המקדש במלווה אינה מקודשת, פרש רש"י במלווה שהלוויתיך. מה שם מדבריו שמקדשה במאות הראשונים, וכן עוד כתב עוד מדבור, התחיל עוצר הדב על הזימנה, אבל כי מקדש לבעיקר המאות, לבמיד היבלה, ולפי זה, כי מקדשה בפירוש בשיעבוד שמוכלה מקודשת ואין צריך לומר בענה דווקא. הוא חולק על מה שאמרנו קודם בנימין, בשביל זה התעכבתי פה על אבנה. הוא טוען שאם אתה מקדש בצורה מאוד מאוד ברורה בשיעבוד שמוכלה, אז היא מקודשת. כלומר לא במעות של פעם אלא בשיעבוד. כלומר, רש"י אומר פה דבר מאוד מאוד מעניין. רש"י, אבני נזר, אני לא אומר שרש"י מסכים איתו. אבני נזר אומר פה משהו מאוד מעניין. הרמב״ם אמרנו שהוא צריך שיהיה מעות, ולכן זה לא עובד. אבני נזר בא ואומר כך,
יש הלוואה, אבל אם אני מקדש אותה בשעבוד, הוא לא אומר פה השעבוד הדאורייתא או לא דאורייתא, הוא לא נכנס לזה. אם אני מקדש בשעבוד, לפי רש"י באמת היא תהיה מקודשת, כי זה לא רלוונטי. מלווה להוצאה ניתנה מתייחס למעות, אבל מלווה להוצאה ניתנה איננו מתייחס לשעבוד. איננו מתייחס לשעבוד. ואנחנו רואים באבני נזר, ברש"י, גם אם הם דיברו בסגנונות שונים, אותו יסוד שנמצא במקנה, אותו יסוד שבו בארנו את שיטת הרמב״ם במחר. ובאמת ברמב״ם אי אפשר לקדש בשיעבוד, למה? כי צריך כסף של הנאה, ואם זה לא כסף של הנאה, אי אפשר לקדש. עכשיו נחזור לרמב״ם. כן. אני אישית חושב שזה לא פשט רש"י. הבאתי את זה כי זה הגיוני מצד עצמו בהגדרת השיעבוד ליסוד שאמרנו. אתה שואל אותי, האם אבני נזר פשט ברש"י? לדעתי לא. לדעתי לא. אני חושב שבנימין ואלעזר צודקים ברש"י. אני מסכים שזה לא... אני הבאתי את זה רק בשביל המושג השיעבוד מבחינת עצם ההבנה. אני חושב שברש"י זה לא נכון, אבל אני חושב שהוא מדבר פה על דבר שיש בו היגיון עצמי. מה? לא. אני מזה את אבני נזר, שלא צודק ברש"י, עם היסוד של המקנה. הבנת? יש לפעמים, תקשיבו, שאנחנו צריכים להבחין, יש יסוד שהוא נכון והשאלה על מי הוא נאמר. זה שאני חושב שאבני נזר לא נכון ברש"י, זה לא אומר שאין בו איזשהו היגיון פנימי. וההיגיון הפנימי הזה, ברמב״ם, הוא המחר. זה נפלא מאוד. לכן אבני נזר עוזר לי, כי הוא מזקק את המושג, גם אם אני לא מזדהה איתו ברש"י. נסכם מה שהיה לנו עד עכשיו. יש לנו סיעה בראשונים, ואפשר לומר בסיעה הזאת בראשונים, שלמעשה הריף גם שייך לאותה סיעה, הריף גם שייך לאותה סיעה, שארווח לה פירושו של דבר ההנאה בארווח, ולכן זה באמצע הזמן. יש לנו שאלה מאוד מרכזית, מי עיקר הדומיננטי במעשה הקידושין? יש לנו שאלה מאוד מעשית, מי הדומיננטי בכל מעשה קידושין? בכל מעשה קידושין יש לנו שני צדדים ואובייקט. יש מקנה ויש קונה. יש קניינים שהעיקר הוא הקונה, לדוגמה הגבהה. מה שהמקנה הוא צריך לאפשר לשני להגביה, כי אחרת הוא יהיה גזלן. אבל עיקר הקניין הוא אצל הקונה. ועומד בפנינו שאלה, מה עיקר הקניין בקידושים? אבני נזר מבין, אני לא קובע שזה נכון, שעיקר הקניין בקידושים זה האישה המקבלת ולא הנותן. ומכיוון שעיקר הקניין זה האישה המקבלת ולא הנותן, גישה מאוד פמיניסטית, הוא רואה בזה את העיקר. לכן אף על פי שהאדון, הבעל, לא נתן כלום מבחינת מעשה פיזי, מכיוון שהיא קיבלה, אז ממילא זה חל לפי רבותיו של הרמב״ם. אבל בריבית זה לא מספיק שהשני יקבל. אתה עובר על ריבית כי אתה נתת ריבית. מבחינת הנתינה של הריבית אתה לא עברת על ריבית. ולכן פה הוא יכול להזדהות עם הרמב״ם, רבותיו של זה. אני חושב שזה תירוץ מאוד מעניין, אבל אפשר ללכת גם בדרך אחרת. ובשביל זה הבאתי לכם את המחנה אפרים. פתחתם פעם את המחנה אפרים? מי זה המחנה אפרים? מה? תפתחו איזה מישהו את הביבלוגרפיה של הפרויקט השו"ת, ותגידו מי זה בדיוק, כי זה יהיה יותר טוב ממני. אפרים בן אהרון נבון. כן, תמשיך להקריא, זה לא אומר כלום. הוא היה פוסק ודיין, יודע בעיקר בשביל ספרו מחנה אפרים, סביב הרמב״ם, איסטנבול. כן, באמת? רק יא, באמת? זה נכון? אני לא יודע. דגל מחנה אפרים, מה קרה לך? הייתי בהלם מוחלט. לא, מחנה אפרים זה ספר הלכתי שדן ביסודות, ספר מאוד מפורסם, שדן ביסודות בצורה מאוד מאוד גמורה על הדבר הזה. מחנה אפרים יש לו קושייה על הרייבד. איפה יש לכם את המחנה אפרים?
מה? לא, לא, יש לי, יש לי, יש לי. תסתכלו במחנה אפרים. כותב ככה. זה מחנה אפרים בקניין מאות סימן ג', סימן מאוד קצר. איך דקנה מטלטלין או קרקע במילווה? איקה מנדה אמר דקנה, אבל רובם הסכימו דמילווה אינה קונה. מי זה איקה מנדה אמר קנה? הרמב״ם. ומי כתבו דאף על פי דמילווה אינו קונה, הנאת מחילת מילווה קונה. דאקמטיה להנאה. ולא גרם מארווח לזימנה דמקודשת, כל שכן במחל המילווה דארווח לזימנה לעולם. ונראה קצת מדברי תוספות פרק הגוזל, דהו דין במילווה שהגיע זמנה להיטבע. אבל אם לא הגיע זמנה, כיוון שאין יכול לטובו בדין, עדיין לא חשיב כנותן לו כלום, וכן נראה לדקדק גם כן מדברי הראש, בפרק כמה דקידושין, גבי היי דארווח לזימנה, שפרש דארי דמת הזימנה למיגווה מיני. ויקח כי ארווח לזימנה אשתה נמצא באותה שעה מתיה להנאה. וכן נראה גם כן מדברי הרייבד בהשגות. פרק ו' הלכות מלווה שכתב שאם הגיע זמן וארווח לזימנה, משום הוא דירה כשעת מתן מאות דמיה וקידושין יוכיחו. ואף על פי שיש לדקדק בדבריו, תקשיבו טוב, דאם מקידושין יליף לה, לכאורה ירד אלי כראיה משם לומר, דכשעת מתן מאות דמיה. דעת המיינו תמה כמו שפרש רשי, דווהי הנאה שהייתה צריכה לתת פרוטה לך רגע שיפסנו למלווה מתקדשת לו. ובהלכות אישות ראיתי שכתב הרייבד, שהראשונים פרשו גגון שהגיע זמן המלווה להיפרה, ומהותיו מזומנים בידו, והיא הייתה נותנת ברצון דינר למי שמעריך לה הזמן, והעריך לה בשערך קידושין, וזהו דארווח לזימנה. ועין בחידושי הרשב"א לקידושין שחולק הזה, ונראה קצת הסביר עליה דאפילו כשהרוויח לה קודם שהגיע זמנה מקודשת. יש פה שאלה מאוד גדולה על הרייבד. איך אפשר לבוא ולומר שזה כמו שעת נתינת מעות? הרי לכאורה זה בכלל לא בגדר שעת נתינת מעות, כי אם זה היה כמו נתינת מעות ממש, אז זה בוודאי היה ריבית. ולפי הרייבד זה לא ריבית. אנחנו הסברנו ברש"י שהרווחת הזמן היא שווה פרוטה. עכשיו, אם הרווחת הזמן היא שווה פרוטה, אז אי אפשר להוכיח מזה לריבית בכלל. למה אי אפשר להוכיח מזה לריבית? כי הוא לא מקדש בכסף עצמו, אלא, מה? לא, אם ככה זה ממש ריבית, נכון. נכון, ממש. טוב, את הנקודה הזאת אני אבדוק, אני רואה שהיא לא ברורה לי, היא לא ברורה לי מספיק. הנקודה הזאת אני אבדוק, אני אשלים אותה ביום ראשון בלי נדר. אני רוצה רק לסכם מה שאמרתי עד עכשיו, ונמשיך הלאה. מה? לא, יש שאלה, האם בארווח לזימנה, אתה מקדש בארווח לזימנה, במאות עצמם, או בשווה פרוטה? ברש"י, הוא אומר בשווי של הארווח לזימנה. וברייבד, בגלל שאומר המאות בידם מה שחגי הביא, זה עצם הרווחת הזמן מאפשר לקדש במאות עצמם. כך לכאורה משהו. ברייבד. ואז זה כאילו מלווה למחדש. נכון, ואז זה כאילו... זה כמו הרמב"ם. נכון. וזה, בהפוך על הפוך. בהפוך על הפוך. זה כאילו תחילת הרמב"ם, זה חוזר לתחילת הרמב"ם. כן, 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 כן. ואז השאלה למה הרמב"ם לא יודע לרייבד. נכון. נכון, נכון. טוב, רק יתנו לי להסביר לכולם, כולם פה לא בעניין, שנייה אחת, אני אסביר. כן. אני אנסה להרחיב את הרמב"ם, הרמב"ם לא קיבל את ההפרה, הוא אומר שתגרש עבודה בפנים. מבחינת הרמב"ם, שניתן מלווה, שיש חור בכסף, לא שני, אי אפשר לעשות פה כלום, אין שום יכולת לעשות עם זה משהו. זה מקרה ייחודי בינים ובינם. יותר מזה אומר הרמב"ם, אם יש לי חור אצל מישהו אחר, ואני נותן לה אותו במעמד של שתינו, נכון. חוב כן דבר שאפשר להשתמש בו. הבעיה היא שביני ובינה לא קרה כלום. לא קרה כלום, יפה מאוד. הרייבד בא ואומר, כאשר היא באה ונמצאת בזמן פיראון, זה כמו זמן נתינה. נכון. הרייבד אומר, לא, זה לא כמו, זה אצלה, היא עוד לא נתנה. ולכן זה שאלה, ואותו דבר תקף. כן, בסדר. שנייה אחת, תנו לי להגיד על פי זה, שנייה אחת, על פי זה... סליחה, על פי זה אני חושב שהכל מובן. אני אסביר עוד פעם. יש לנו את הרמב״ם. בואו תקשיבו, סליחה, אני ממש מבקש סליחה,
תאמינו לי, אני הייתי בנסיעות יותר מדי, תראו מה קורה שאדם נמצא בנסיעות, אז התבלבל לי הראש. יש לנו את שיטת הרמב״ם, שהרמב״ם מסביר הנעת מלווה בשלב ההלוואה, ולא המשכת ההלוואה. שאר הראשונים מסבירים המשכת ההלוואה. ברשותכם, תנו לי עכשיו לעשות את זה בסדר הפוך. מה מקדש בהמשכת ההלוואה? לפי רש"י, ההנאה של השווי. לפי הרייבד, מה מקדש בתחילת? לא. נכון. נכון. ולפי רש"י לא צריך לתת מעות בפועל, נכון? נו, בסדר. אבל רק בשעת מתן מעות. בהנאה שהוא משתמש במעות. לא, לא. הרב ישי, תקשיב. לפי הרמב״ם, שנייה אחת. תקשיבו. לפי הרמב״ם, רק בזמן נתינת המעות. למה? כי על איזה הנאה? ההנאה שהוא ישתמש במעות. לפי רש"י, מה ההנאה? ההנאה שיש לו עכשיו. זה שתי הנאות שונות. זה לא אותה הנאה. לפי רש"י, שהוא מרוויח לזמן, או מוכל המיל ויש לה הנאה. ההנאה הזאת, לפי הרמב״ם, מהי ההנאה? ההנאה של השימוש בכסף. זוהי ההנאה. זה שתי הנאות מסוג שונה לגמרי. לפי הרייבד, שהרייבד מסביר בדומה לרש"י ותוספות, אבל הוא אומר שצריך שיהיה לה את המעות. למה הוא צריך שיהיה לה את המעות? כי במידה מסוימת, וזה מה שאמרתי לי נכון, יש דמיון בין הרייבד לבין הרמב״ם, גם אם יש מחלוקת בין הרמב״ם לבין הרייבד. ומה המחלוקת בין הרמב״ם לבין הרייבד? הרמב״ם מצריך שתהיה נתינת מעות ממש, והרמב״ם יסבור שאם המעות בידה זה לא עוזר. מדוע אם המעות בידה לא עוזר? כי מלווה להוצאה ניתנה, כמו שומע הרמב״ם. ולכן המעות האלה הן לא רלוונטיות, אבל עקרונית זה שני סוגי הנאה שונים. ההנאה של הרייבד ושל הרמב״ם זה הנאת השימוש במעות, והנאה של רש"י זה הנאה שיש לו עכשיו בגיל שהוא אחר כך ישתמש במעות. אבל זה שתי הנאות שונות, וזה הבדל מאוד מאוד גדול ביניהם. עכשיו, אם נקבל שרבותיו של הרמב״ם הסבירו כדעת הרייבד ולא כדעת רש"י, ממילא הקושייה ששאלנו תיפול, וממילא נוכל לתרץ את השאלה שהלחם משנה שאל, איך יכול להיות שרבותיו של הרמב״ם מצד אחד בהלכות אישות הוא חולק עליהם, ומדוע בהלכות הלוואה הוא לא חולק עליהם? מה הסיבה שהוא לא חולק עליהם? כי רבותיו של הרמב״ם לא הסבירו כרש"י, אלא הסבירו כרייבד, וזה מה שמסביר המחנה אפרים, ואז הכל יוצא טוב. יופי, בסדר, תודה רבה, אבל שנייה אחת, אני אחזור על הדברים. יש לנו שלוש שיטות למסקנה. שיטת רש"י, או נעשה את זה יותר מסודר. יש שתי שיטות שהן שלוש. שיטה אחת, של רוב הראשונים, אחבר לזימנה בזמן הפיראון. והתפצלו השיטות האלה לשניים. שיטת רש"י מחד ושיטת הרייבד מאידך. שיטת רש"י הנאה של הפרוטה, שיטת הרייבד הנאה של השווי. שיטת הרמב״ם, זה לא באמצע. אחבר לזימנה פירושו שימוש במעות בזמן ההלוואה. בזמן הפיראון, לפי הרמב״ם, אין אחבר לזימנה. זוהי שיטת הרמב״ם. עכשיו, מכיוון שהרמב״ם מסביר כך, אין לנו סתירה בין הלכות הלוואה להלכות מכירה. מה ששאלנו שיש לכאורה סתירה בין הלכות הלוואה להלכות מכירה, שהרייבד שואל עליו, הוא רבותיי שמלווה את חברו, ולאחר זמן טבע חובו ואמר לו, הלווה דור בחצרי, הרי זה אבק ריבית? הוא אומר, מה פתאום? הרי זה שעת מתן מעות? אומר הרייבד, הוא רבותיי שם לבית חברו, עד שנאמר, לא תיתן לו בנשר, אמר אברהם, חיי ראשי, לא יפה אורו, שמגיע זמן הפיראון ואבך לזימנה, משום מה הוא דירה, כשעת מתן מעות דמיה, ואם הוא נותן את אותה דירה, זה צריך להיות ריבית. ענינו על זה שלרמב״ם ריבית זה רק בזמן ההלוואה. אין ריבית בזמן שהוא לא קצץ.
והרמב״ם לשיטתו. זה פתרון פשוט שפתרנו ברמב״ם. שאל על אבני נזר, זה פתרון טוב ברמב״ם. אבל רבותיו של הרמב״ם לא הסבירו כמו הרמב״ם. אז אם רבותיו של הרמב״ם לא הסבירו כמו הרמב״ם, אז רק קושיה לדוכתא, מדוע במקום אחד בהלכות ריבית הם מסכימים לרמב״ם? הרי אי אפשר לתרץ את קושיית הרייבד על פי זה שבקידושין הוא חולק על, על שאר הראשונים. הרי רבותיו של הרמב״ם בקידושין חלקו עליו. ענה אבני נזר את הפילוסופיה בין הנותן והמקבל. פילוסופיה מאוד למדנית. ענו אחרים, על פי המחנה אפרים, שבאמת רבותיו של הרמב״ם לא הסבירו כדעת רש"י, ומכיוון שהם לא הסבירו כדעת רש"י, אלא הם הסבירו בצורה שונה, שמדובר בארבע חרזים, לא הנאה של שווה פרוטה, אלא הנאה של השימוש במעות, ממילא אין לנו קושייה מהסוגיה בקידושין. בסדר?